אנחנו יוצאים ממסר גדול מאוד בפרשת משפטים. אם אנחנו נתבונן טיפה בדברים של רש"י הקדוש, אפשר להגיע באמת להבנות ובאמת תובנות, מה אנחנו צריכים באמת לעשות. אנחנו יוצאים פרשה של מתן תורה, פרשה שמדברת על 10 הדיברות, עיקרי העבודה, בין האדם למקום, בין אדם לחברו. והפרשה מתחילה באלה המשפטים אשר תשים לפניהם. רש"י הקדוש כותב, מה הראשונים מסיני, אפלו מסיני. איזה הווה אמינא הייתה לנו, שדברים שמפי הגבורה למשה, למסור לעם ישראל, והם לכאורה לא באו מסיני, ועוד הם כתובים בתורה. צריך ביור, ועוד נאמר שישים לפניהם את הדברים כשולחן ערוך, כמו שכותב בעל הטורים, ואלה ראשי תיבות, חייב אדם לדעת לדינים, כל אחד צריך לדעת בין אדם לחברו. יש כאן דברים שדיני היזק, דיני גזל, גנבה, אבדה. נראה לעניות דעתי ברש"י הקדוש, לחזור באמת על המשפט המהדהד, מה הראשונים מסיני אפלו בסיני, שרש"י הקדוש בא ללמד אותנו איזה דרך לחיים שהיא עמוקה יותר מהפשט, שאפלו מסיני, שגם אלו נאמרו בהר סיני, כי הרי זה ברור לכל אחד ואחד מה שהזכרנו. דיני הבור וההיזק, המכה והפצוע, הנגזל והנגנב, תדעו, אומר רש"י, גם הם משמיא. לא המזיק או הגנב פגע באדם, אלא משמיים החליטו שכך יהיה. לפעמים קורה לאדם, יש לו איזו נקודה מסוימת שאדם עובר דברים לא עליכם, מישהו פוגע בו, מישהו גוזל אותו, ויש לנו טענות, למה אם לא היינו משאירים את זה ככה, זה לא היה נגזל, ואם לא היינו עושים ככה, אז לא היה ככה. כמו שכתוב פשוט, אף אלו, אומר רש"י הקדוש, מסיני, טבע האדם שיש לו בעיה, דרך משל, יש לו בעיה במים, איזה אדם שהיה לו בעיה במים, הוא פתח את הברז, אין לו מים. טוב, מיד הלך לחנות של הטמבור, הלך קנה ברז, החליף ברז, הביא בעל מקצוע, עדיין אין מים, הוא לא מבין מה קורה. קרא לאינסטלטור, בא עם גלי נזילות, גלי דברים, בודק, הכל בסדר, השיבר של הבית פתוח, הכל עובד. לא מבין, החליפו צינורות, החליפו דברים, שברו קירות, עדיין אין מים. הוא רואה את החבר שלו, אומר לו, תראה מה שהולך כאן. החלפתי את הברז, החליפו צינורות, הכל תקין, מה קורה פה? הוא אומר לו, תראה, אולי לא שילמת ארנונה, אולי כמה חודשים סגרו לך את המים, תבדוק. למה? אולי אין מים בבית. קודם כל צריך להרים את העיניים, אני נשאל, להרים את העיניים למעלה, שקוראים דברים, ולבדוק. לפני שמתחילים להרוס ולראות מי השם, או מה קורה בדברים שנשלחו לנו משמיא. להבין, רש"י בא ללמד אותנו, אפלו מסיני, כדי שנרים את העיניים למעלה ונבין שכל דבר שקורה לאדם, הוא בעצם, הוא קורא לו משמיא. פשוט אור אחר מהדיוק ברש"י על חיי התורה והחיבור למי שנתן את התורה. אם אדם חס ושלום נמצא בחיים של תורה וביום יום שלו והוא לא מבין שיש כאן איזה מישהו שמשלח את כל הדברים, נכון שאותם המשלחים הם לא בדיוק האנשים הטובים כי היא גלגלה על ידם רעה, אבל כל פנים הם שלוחים של הקדוש ברוך הוא. נאמר דרך משל שאדם לפעמים קשה לנו להבין איך הדברים מגיעים ואיך הם מסתדרים, אבל הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק מה הוא עושה, פשוט צריך להתחבר, להבין את הנקודה. היה מעשה ששני בחורי ישיבה ממש טובים, בשנות ה-60, 70, הם הרגישו שהם איפשהו מאבדים את עצמם בדוחק של הפרנסה שהיה באותה תקופה, והחליטו שהם רוצים לבחור מסלול אחר. להמשיך להיות בני תורה, אבל לצאת למעגל העבודה. החליטו שהם הולכים, היו חריפים מאוד בשכל, החליטו שהם הולכים ללמוד ראיית חשבון. לא פחות ולא יותר על כל גדול. כל חתימה של רואה חשבון זה, במיוחד בסוף שנה, זה הכל ביחס לאותם המחזורים של אותם חברות. החליטו שבאמת הם הולכים לצאת וללמוד כמו שצריך, באמת עמלו כמה שנים והצליחו להגיע ליעד, הצליחו להגיע להסמכה, להכשרה. על כל פנים, צריך להבין שסוף השפע להגיע באמת ללומדי התורה, שהעולם עומד בזכותם. אם היה הדור הזה מבין שבזכות לומדי התורה, מי שבאמת לומד, לא היו מעבירים מיליארדים לתקציבים של שטויות, אלא היו נותנים אותם שבאמת יתמידו ויקיימו את השמירה על העם ועל המדינה. והיום אנחנו רואים כמה אנחנו זקוקים לשמירה הזאת. נחזור רגע לענייננו, שני הבחורים, אחד קראו לו יעקב, אחד קראו לו משה לצורך הסיפור.
שניהם באמת היה להם לא קל, אבל כמו שאמרנו, הגיעו ליעדים, התמדה, ואחר מספר שנים יוצאים למעגל העבודה. אחד שקראו לו יעקב, היה לו סייעתא דשמיא, הוא זכה להגיע למקומות הנכונים, להכיר את האדם הנכון, השם זימן לו, ונכנס להיות רואה חשבון באחד החברות הבעלות שם עולמי, שיש להם סניפים גם בארץ, ולאט לאט באמת היה מוכשר מאוד, והתברג והגיע מעלה. היה לו חן של בן תורה אמיתי, היה לו התמדה, ובאמת המנכ"ל של החברה מאוד מאוד אהב אותו, וקידם אותו, הוא נהיה ממש מצליח גדול. לעומת זאת, החבר שלו משה גם יצא לעניין של ראיית חשבון, אבל לא הצליח להגיע ליעדים שהוא הגיע, אבל בחברה קטנה, הצליח להגיע לאיזו משכורת יפה, אבל לא ברמות של החבר. מדי פעם היו שומרים על קשר, וכל אחד מספר לשני מה קורה איתו, ילדים, ואיך הם מתקדמים. אותו אחד, יעקב, כל הזמן היה מספר לחבר שלו, שבסייעתא דשמיא, הילדים עוד קטנים, אבל השידוכים שלהם, הוא שם להם בצד, איך אומרים? הוא שם בצד לבנות שלו, שיהיה לו באמת לחתם אותם בהרווחה, בסכומים לא פשוטים, כמה אלפים כל חודש. והשני, איפשהו צבט לו קצת בלב, שהוא לא הצליח להגיע לזה, אבל סייעתא דשמיא, מבורך, גם זה מאת השם. על כל פנים, לימים עוברים השנים, ועם הקשר הזה שהם שומרים עליו, יעקב מתקשר אחד למשה, ואומר לו, תשמע, פנו אליי, אחד הרואה חשבון מהחמישה, שיש לנו פה בחברה הזאת המיוחדת, יוצא לפנסיה. ואנחנו צריכים רואה חשבון, שאלו אותי אם אני מכיר מישהו, המלצתי עליך. בוא תעשה חסד, נעשה השתדלות, תן קורות חיים, תן דברים, ובוא נראה לאן הדברים מגיעים. הוא באמת ישב, עשה קורות חיים, שלחו הגאות, עניינים, שלחו את זה לחברה, הזמינו אותו לרעיון, ראו באמת שבאמת בחור, שבאמת, איך אומרים, יש כאלה שהולכים לעבודה ויש כאלה שבאים לעבוד. זה באמת אחד עם המלצות טובות ומרוצים ממנו והכל. החליטו שבסייעתא דשמיא לוקחים אותו לחברה הזאת. הוא הגיע לאותה חברה, מתחיל לעבוד, ועם השנים, באמת אדם מתמיד גדול ועושה את העבודה שלו כמו שצריך נאמנה, התחיל ככה למצוא חן ושכל טוב בעיני אלוהים ואדם, ובאותה חברה, שהיא חברה מאוד מאוד גדולה, מאוד אהבו את הדרך העבודה שלו ואת ההתמדה והכל. לימים קורא לו המנכ"ל, למשה, לעובד החדש, ואומר לו, תראה, אנחנו רואים באמת שאתה מאוד מסור לעבודה בסייעתא דשמיא, ואנחנו רוצים לקדם אותך, המנהל הכלכלי של כל החברה, מעל כל הרואי חשבון, הוא יוצא לאיזו הצעת עבודה בחו"ל ועוזב אותנו, ואנחנו רוצים שכבודו ייקח את המשרה הזאת. זה לא מדובר כמו משרה שיעקב היה מרוויח 30,000 בחודש, פה מדובר כבר בדיבידנדים ועניינים, אתה יכול להגיע למאות אלפים בחודש, אבל זה דורש ממך השקעה וסייעתא דשמיא. טוב. בסייעתא דשמיא מוישל'ה הזה, שמח מאוד, אמר נתייעץ עם הרבנים, ובכל זאת גוזל שעות מהבית והכל, והחליט ללכת איך אומרים, על הדג הגדול. החליט ללכת לעבודה הזאת, נכנס ביום הראשון שהוא נכנס, מיד מרים טלפון לחבר שלו, יעקב, מהרואה חשבון מהמשרד, למה אתה אומר לו, אתה חייב לבוא אליי למשרד החדש, אתה הראשון שמגיע לך, אנחנו רוצים לעשות לחיים, בוא אני אספר לך. מגיע למעלה, רואה את המשרדים, שאיפה שההנהלה הגדולה, נכנס, עושה איתו לחיים, מה לחיים, על מה לחיים? אומר לו, תשמע, אני קיבלתי את העבודה, תסתכל על הדלת, יש שלט, אני המנהל הכלכלי של החברה, תקף אותו כאילו בכמה דרגות, באמת עשה איתו לחיים, לא יודע מה היה קל לו לברך, אבל גם באמת צריך לברך, אבל על כל פנים, היה לו איזושהי צביטה בלב, למה לא אני, ואני עוד זה שוותיק פה, ואני שמצליח, אבל סייעתא דשמיא. לימים עוברים השנים, והחבר הזה, הבת שלו, של משה, הגיע לשידוכים. מהון להון השטחנים, יש איזה בחור מצוין, בחור למדן, בחור זה, הביאו איזה בחור, תשמע, אבל אבא של הבחור, כאילו הוא היה אבא של הבחור. מציעים לו את הבחור, אז מי מציעים לו? את הבת של אותו חבר. בסייעתא דשמיא מציעים לו את הבת, הוא אומר לו, תשמע, אבל האבא באמת, הוא מוכן לתת, האבא נותן לא רק בית, הוא נותן שתי בתים, בית אחד להרווחה שילמד תורה, ועוד סידור כדי שיוכל להמשיך ללמוד גם בהרווחה גדולה בסייעתא דשמיא. הוא אומר עכשיו, אותו יעקב שהיה אמור לקבל את המשרה אחרי כמה שנים, הוא אומר, תראה איך הקדוש ברוך הוא גלגל את העניינים. לא מספיק שבעצם אני לא קיבלתי את המשרה וזה כאב לי, הייתי צריך להשקיע שעות והכל. כל הכסף שהוא עשה עכשיו שתי בתים, זה יבוא עכשיו בסייעתא דשמיא, זה חוזר אליי. חזר לו בשידוך הכל, קיבל את הכל חזרה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא שרוצה להשפיע למישהו משהו, יודע להביא את זה בדרך הנכונה.
זה מה שכותב רש"י הקדוש בעצם בפרשה. אם הסתכלתם, התבוננתם ברש"י הראשון הזה, אף אלו מסיני. מה זה אף אלו מסיני? בחייה ואמינא הייתה שלא מסיני, אלא אדם צריך לדעת בדרך נכונה, אדם צריך לדעת במחשבה שלו, שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, גם דבר שנראה לנו רע, צריך פשוט להרים את העיניים למעלה ולהיות מחוברים באמת לשם. והנה לימים אנחנו רואים שכל הדברים באמת הסתדרו וסייעתא דשמיא בצורה הכי יפה, גם בלי להשקיע את השעות האלה. עכשיו, פשוט שאף אלו מסיני, הכל מהשם יתברך. מה שנראה כלא טוב, כמה צריך להודות ולהלל על כל מה שהקדוש ברוך הוא שולח. את זה צריך לקבל מפרשת השבוע, באמת ברש"י, בעומק של רש"י, הרי זה כתוב בתורה, ג' מילים, דרך לחיים, שהכל נעשה בהשגחה פרטית. לפעמים אנחנו מאשימים כל מיני דברים ואיך קרו דברים. אדם צריך באמונה שלו, ביראת שמיים, אדם שיש לו חיבור כלפי שמיא, לדעת שיש מסובב ויש סיבה לכל דבר. לכן לפני שמחליפים ברזים, כמו שהזכרנו ברשע, או צנרת, תבדקו קודם כל שהמים זורמים. מה הכוונה מים זורמים? לפני שאדם בא בטענות, הוא צריך להבין אם הוא נותן את החלק שלו כלפי שמיים. התפילה שלו, החיבור שלו, היראה, הקדושה. לצערנו הרב אנחנו רואים שהכל הולך מדחי לדחי. עכשיו אומרים שאין מלונות בארץ, הכל מלא. איפה יעשו פסח אנשים? מדברים על פסח בחוץ לארץ. אנשים נוסעים לכל מיני מדינות שכנות, לעשות איפה הסכנה, איפה העניין של הכשרויות, פסח, לעשות בצורה כזאת, אבל זה כבר נהיה דרך חיים. איך אומרים? נזהרים שלא צמים בתשעה באב אבל אוכלים טרפות שמגיעים למקומות. צריך מאוד מאוד להיזהר בנקודה הזאת, שבלעדיה, בלי הנקודה הזאת, אין דרך באמת לקנות את העבודה שהיא בעצם עבודתו יתברך. ראיה לדבר נוספת, אם אנחנו מסתכלים בין המשפטים אשר תשים לפניהם, כי תקנה עבד עברי. איך נכנס בדיוק העניין של עבד עברי לתוך אותה נקודה, לתוך אותו מהלך, עם העניין שגם אלה משמיים, וכמו שהסברנו ברש"י הקדוש. להורות שגם אדם שנמכר בגנבתו, התורה מחלקת בין גונב שור לגונב שא, זה גמרא מפורשת. הגונב שא, יש מאן דאמר יתעייף יותר כי הוא סחב אותו, יש מאן דאמר יתבייש יותר בעצם הסחיבה של הגניבה, ולכן מקילים איתו, זה משלם תשלומי 5 והוא משלם 4. צריך לבדוק, צריך להסתכל בעיניים רוחניות. אם היה אדם שעכשיו נתפס באיזה גניבה של שרשרת זהב או שק של זהב מאיזה מקום של פריצה, עכשיו יבוא העורך דין שלו, הסנגוריה, היא תבוא לשופט ויגיד, בוא לשופט, הוא סחב שק של זהב, זה לא היה שרשרת, זה היה לא כבד, אולי אפשר להקל לו בעונש, שק של זהב להקל לו בעונש, לקח יותר. לכן אצל בשר ודם אין את התפיסה הזאת. יש ריצוי עונש, יש חוקים, הוא יקבל מה שצריך לקבל על אותו סעיף שנמצא בחוק. אין חילוק. אבל מאידך תראו את הנהגת הבורא יתברך, למה באמת הסמיכו את עבד עברי. הנהגת הבורא יתברך, אבינו שהוא מלכנו, כן, אבא שיש לו 10 בנים, 9 תלמידי חכמים ישרים, ברוך השם, הולכים בדרך התורה. אחד לא עליכם גנב. אבא כל הזמן יישב ויתפלל ויבכה על הבן הגנב פי כמה, כל אחד שיש לו צרה לא עליכם בבית. הזכרנו כבר בעבר, שאם יש בבית איזשהו ילד עם הגבלה מסוימת, עם איזושהי בעיה, רוב המשאבים של הבית הולכים לאותו הילד שהוא בעצם עם אותה בעיה, לא משנה אם זה רפואית, לימודית, מה שזה לא יהיה. אותו אבא מתפלל על אותו בן שלא ירד לשאול תחתית. השם יתברך הוא כמו אבא. הוא דואג גם לגנב, שימו לב איזה דקויות. יש ערבות לכלל ישראל כעם, שכולם הרי קיבלו את התורה. אבל זה אומר, בני, הוא לא רק בני, הוא גם בנכם, הוא אחיכם, חייבים לדאוג לו ולמתק לו את הדין. זאת הנהגת חוכמת התורה, שאינה כמחשבת בשר ודם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רואה גם בתוך הדקויות של דקויות, איך למתק, איך לעשות את הדינים, וברוך השם שאנחנו, כל הדרך וכל ההנהגה היא הנהגה שמימית, ולא הנהגה חס ושלום של בשר ודם. לכן בנקודה הזאת שאנחנו רואים, כמו שפתחנו בעניין של רש"י, שאף אלו מסיני, אדם צריך לחיות בנקודה בחיים שלו בהבנה, שכל מה שמגיע לאדם לא צריך לחפש אשמים. מי עשה ואם עשית ככה ולכן גנבו לך את הכרטיס מכאן כי לא השארת אותו ולא שמרת אותו, אלא פשוט שהדברים הם לא כאלה. הדברים הם פשוט הקדוש ברוך הוא החליט שמגיע לאדם גנבה, שמגיע לאדם שיקחו לו את הממון.
רק פשוט השליחים, הם היו שליחים, אולי שליחים לא טובים, אבל בכל זאת היו שליחים כדי להביא את אותו מהלך. לפעמים זה השכן מציק לו, או אדם אחר פוגע בו, זה לא הוא. השם שולח, אדם שמסתכל בעיניים רוחניות, הוא יודע להתבונן, להרים את העיניים למעלה ולהבין. הגדלות של האדם היא להבין למה הגיע בדברים האלה. שקורה לאדם איזשהו מקרה מסוים, ולא חסר לנו ברוך השם, כל החיים הם, כל יום ויום, איך אומרים, קהילתו ורובו מחברו. כשלאדם מגיע דבר מסוים, הוא צריך פשוט להרים את העיניים למעלה, ולהתבונן, להבין מה אבא רוצה ממנו. אם אדם לא יבין מה אבא רוצה ממנו, זה ילך וימשיך. עד שאדם יבין מה קרה, מה קורה איתו. לכן הנקודה הרוחנית, שבאמת, אף אלו מסיני, לבוא להראות לאדם שצריך להתחזק באמונה. כי אם אדם לא יתחזק באמונה, איך מתחזקים באמונה? זה גם שאלה. קשה מאוד היום עם כל המתירנות וכל מה שיש, להגיע לאיזו נקודה של רוחניות. אדם מאוד קשה לו לעבוד על החלק הרוחני, במיוחד, שזה משהו שהוא רגיל אליו, וקשה לו פתאום לשנות דרך חיים. מה פתאום אני עכשיו אשנה? עד עכשיו עשיתי והכל היה טוב? למה אני צריך להשתנות? באה התורה ללמד את האדם שאדם כל רגע ורגע הוא עובר שינויים. וכל רגע ורגע, בהתאם לשינויים, אדם צריך להיות בהתקדמות רוחנית. מי שאין לו, לא עליכם, התקדמות רוחנית, והוא כל הזמן הוא חושב שהוא נשאר במקום, אני בסדר, אני במצב ממוצע, תראה את השאר, אני איפשהו בנקודה טובה. באים להראות משמיים שאם אתה רואה שבאו מקרים ולא עליכם כל מיני דברים שקורים, אדם צריך להבין שלא מספיק, איך אומרים, המים שזורמים כרגע, זה לא המים שצריך לתת. צריך יותר לבוא ולהשקיע, יותר לבוא ולתת. אדם צריך לבוא ולהקריב לקדוש ברוך הוא כדי להתקרב לשם יתברך. אדם צריך לבוא ולתת. אל תחכה שיבואו ויוטטו לך משמיים שדברים לא בסדר. צריך להכין את בנק הזכויות, שיש זכויות של לימוד תורה, שיש זכויות של חסד, שיש זכויות של אהבת ישראל. במיוחד, תסתכלו, תראו באיזה מצב עם ישראל נמצא. אף אחד לא יודע מה קורה. מספרים סיפורים על עזה, מספרים סיפורים על הצפון, אנחנו מפציצים, אנחנו עושים ירי ארטילרי, אף אחד לא יודע. רק השם יתברך אפילו מסיני. רק השם יתברך יודע בדיוק מה הוא עושה. אבל צריך להסתכל על הנקודה הזאת גם בעיניים טובות. כשהקדוש ברוך הוא מביא מכה לגויים, כשהקדוש ברוך הוא מביא איזה רעש בעולם, הוא בא כדי ליישר את הקדימות בלב שלנו. שאנחנו נבין שלא הכל מובן מאליו. אי אפשר לחיות חיים של שגרה. בתורה ברוחניות אין שגרה. צריך כל הזמן לחפש להתקדם. אני לא אומר לקחת צעדי ענק ואיך אומרים לא לעמוד ביעדים. אבל מינימום של אדם צריך להיות ברוחניות שלו, צריך להגיע לאיזושהי הכרה, להגיע לאיזושהי נקודה, איך הוא בונה את האמונה, איך הוא בונה את הדרך, איך הוא בונה את עשייתא דשמיא, שהקדוש ברוך הוא יוכל להשפיע עליו את הכל משמיים. אם אדם לא מתעורר, הוא ממשיך לחיות את חיי השגרה שלו. אז בשגרה יש אנשים שהולכים לעבודה 20 שנה, הוא הולך בעבר, הוא לא רוצה להתקדם, מתאים לו, זה העבודה שלו, זה המפתחות שלו, זה החדר שלו, הוא עושה כמה ניירות שיש לסתדר בהם, הוא הולך הביתה. להבדיל יש גם ברוחניות כאלה. יש כאלה שבאים לכולל, הוא בא לסטנדר שלו, לפינה שלו, פותח את הספר שלו, את הסעיף שלו, סוגר, הולך הביתה, חוזר בצהריים, עוד פעם סוגר, לא רוצה להתקדם לשום מקום. אני לא אומר לך שלא להתקדם למשרה רבנית או לדברים כאלה שגם זה איפשהו סוג של ענישה. אני מדבר להתקדם מבחינה רוחנית, להגיע בעבודת השם, שהתורה תביא אותך לאיזושהי מדרגה, שאתה מרגיש יותר קרוב לשם מה שהיית אתמול. אתה מרגיש יותר קרוב לשם, שאדם מגיע עוד מעט, מגיעים לאוטוטו, אנחנו כבר הגענו כבר אוטוטו לפסח, אדם מגיע לכיוון אלול, אז מתחיל לעשות חשבון נפש. איפה היית היום? איפה היית לפני שנה? איפה אתה ברוחניות שלך? איפה אתה בלימוד שלך? איפה אתה בזוגיות? איפה אתה בדברים? אדם כל הזמן צריך לעשות לעצמו, לשכלל את הדברים ולראות האם באמת אני בצועה, כי אם לא עליכם אדם לא נמצא בעלייה, הוא נמצא בהתדרדרות רוחנית. אי אפשר לחיות בחניה בעולם התורה. לכן כל הזמן צריך להיות בחינת הולך ומוסיף. אם זה בהנהגות, אם זה בכשרויות, אם זה בשאר דברים. אדם כל הזמן, לא, אבל מעיקר הדין, הרב פלוני התיר את זה והרב אלמוני התיר את זה, מספיק עם עיקר הדין. אתה לא רוצה שמשמיים, חס ושלום, יתנהגו איתך כעיקר הדין. אף אחד לא רוצה שיתנו לו שכר מינימום משמיים. כל אחד רוצה הרווחה, כל אחד רוצה סייעתא דשמיא. למה אתה מעצמך לא משקיע כדי שנוכל לקדם אותך? אם אדם לא משקיע, יש לנו יחס עם הקדוש ברוך הוא, כמו אנחנו העבדים, והקדוש ברוך הוא זה המעביד. יש לנו ברוך השם בורא, ואנחנו הנבראים. אם אנחנו לא מבינים לעבוד הקדוש ברוך הוא, שאדם יש לו בעסק אצלו, יש לו איזה עובד אחד שמגדיל טיפה את הראש, הוא אמור לעשות עבודה מסוימת, להכניס ברגים מפה לפה. כשהוא רואה שנגמר הברגים, הוא הולך לבד להביא, והוא שאחריו בפס ייצור, הוא כבר הולך לדאוג לו שגם לא ייגמר. ואתה מסתכל בעל הבית, אומר, תראה את העובד הזה. הוא הבאנו אותו להבריא פה ברגים, אבל הוא דואג שיהיה לו בזמן את ההספקה, הוא דואג שגם הוא אחריו לא ייתקע, שכל השרשרת תעבוד כמו שצריך. עובד כזה, בוא נעשה אותו מנהל עבודה. עובד כזה, בוא נקדם אותו הלאה. הוא אומר אותו דבר בעבודת השם יתברך להבדיל. ברגע שהקדוש ברוך הוא רואה שאדם
מגדיל את הראש שלו מבחינה רוחנית, הוא מגדיל את היעדים שלו מבחינה מוסרית, הוא מגיע בסייעתא דשמיא ורוצה כן להגיע ליעדים מסוימים כדי להתקרב יותר לשם יתברך, גם משמיים, כל עבודת השם שלנו היא מידה כנגד מידה. משמיים הקדוש ברוך הוא יתנהג איתו מידה כנגד מידה. אתה עושה יותר מהרגיל, אתה משתדל יותר מהרגיל, אם זה בקימה, אם זה בתפילה, אם זה בכוונה, אם זה בשאר דברים, משמיים גם יפתחו יותר. כל אחד ואחד מאיתנו היום, כל אחד שתשב איתו כמה דקות, הוא דרוש לסייעתא דשמיא עד אינסוף. יש בעיות לכולם, אם זה רפואיות, אם זה, לא יודע מה, ביטחוניות, כלכליות, לא חסר בעיות, חינוך ילדים, זוגיות, לא חסר, רבותיי, כל אחד שישבו איתו, ברוך השם, כל אחד מקבל את הקפסולה שלו, יש כאלה מקבלים את זה, הקדוש ברוך הוא עושה חסד, נותן להם בכמה קפסולות, שלא יהיה קשה לבלוע. אבל יש כאלה שמקבלים קפסולות גדולות ומאוד קשה גם בבליעה. לכן כדי להוריד את המינון, צריך לבוא כלפי שמיא בהקרבה מסוימת. צריך לבוא כלפי שמיא במסירות נפש כדי להראות, הנה אני כמו אותו עובד יצור, אני מוכן לעשות יותר מהרגיל, אני לא סטנדרטי. אני מנסה להתקרב, אני מנסה להשתדל, כמובן בכוחות שלי, כדי שבעזרת השם נזכה לסייעתא דשמיא הגדולה, בעזרת השם יתברך, והשם ישפיע לכולם את הכי טוב, בזכירה הגדולה, שבאמת אף אלו מסיני. גם הרעות, גם הטובות, הכל הגיע בסייעתא דשמיא, הכל נפלא יתברך, רק להרים את העיניים למעלה ולעשות את ההשתדלות.